באפריל 2017, ממש לפני שנתיים, טסתי עם חבריי דן וסיוון לאמסטרדם. עכשיו, לטייל באמסטרדם זה נחמד והכל, אבל זה היה רק בונוס נלווה. המטרה שלשמה טסנו לאמסטרדם מלכתחילה הייתה וידקון אירופה הראשון. וידקון, למי שלא יודע, זה בעצם כנס לחובבי יוטיוב ששלושתנו נרשמנו אליו כמתנדבים. את הטיולים שלנו ברחבי אמסטרדם אפשר לראות בסרטונים שכבר העליתי מארבעת הימים הראשונים של הטיול, שנגמרו בלילה האחרון שלנו ב-Airbnb. מהנקודה הזאת נתחיל את המשך סיפורנו. אז זהו. מה את אומרת? היה אחלה. בינתיים. כן. עד כה. כדי לאגור קצת אנרגיה והרבה קלוריות למה שמצפה לנו בימים הקרובים, סיוון, דן ואני התחלנו את היום בביקור שני ואחרון במסעדת הבייגלים. מוזגת המים של ורמר. מי צריך מוזגת חלב כשיש אותך? מיותר לציין שזה היה מאוד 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 טעים. אחר כך ירדנו במדרגות התלולות בפעם האחרונה, נסענו ברכבת והגענו סוף סוף למרכז הכנסים ראי, שם וידקון התקיים. נרשמנו בדוכן ההרשמה ויצאנו החוצה לעיין בחוברת של הכנס. אוי לא. סיוון. תראו מה יש פה. אני אחזיק את היד. קיבלנו את חולצות המתנדבים שלנו ולבשנו אותן, היה קשה להכיל את ההתרגשות. תראו, אני וידקון, איזה קטן הזוי. אני וידקון, עכשיו, זה קורה. קיבלנו הסבר קצר והתחלנו את המשמרת הראשונה שלנו בדוכני ההרשמה. במשך הטיול הקצר שלנו לאמסטרדם, יצא לנו לדבר עם הרבה אנשים זרים. איכשהו בערך עם כל האנשים שבאמת ערכנו איתם שיחה מעניינת ומשמעותית, היא תמיד נגעה בנושא אחד עיקרי, והוא הבדלים בין שפות. תוך כדי המשמרת הראשונה שלנו היה לי הרבה זמן פנוי לשוחח עם אנקה, מתנדבת הולנדית שישבה בדוכן לידי, בין השאר על זה שבעברית אין ביטוי מקביל ללול, ובמקום זה אנחנו משכפלים את הצליל ההולנדי המוכר והאהוב. אוי, זה מגעיל! אחרי המשמרת הלכנו ארבעתנו לאכול צהריים. מיותר לציין שזה היה מאוד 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 שניצל. אחר כך התכנסנו כל המתנדבים ביחד, וניק, רכז המתנדבים, עשה לנו סיור במתחם, ונשמע מאוד עייף. אני ניק. זה חיקוי של ניק. אני כל כך מתרגשתי. אחרי הסיור חזרנו למלון ונכנסנו לראשונה לחדר שלנו, שהתברר כלא החדר שחשבנו שהזמנו. מה? זה מה שאמור להיות חיפרון. אז דבר. כרגיל, משהו השתבש בטיול שלנו. מפה לשם החלפנו חדר והתרסקנו על המיטות. היינו מאוד עייפים. בשארית כוחותינו עבדנו על החבילה שלנו להנק גרין. אם אתם במקרה צופים עכשיו ולא יודעים מי הוא, אז חשוב שתדעו את הדברים הבאים. קודם כל, הוא ואחיו ג'ון הם בין השאר המקימים של וידקון. הם התחילו לעשות סרטונים ב-2007, וצמחה סביבם קהילה שקוראת לעצמה נרד פייטרים. והיא בעצם הסיבה שדן, סיוון ואני מכירים מלכתחילה. שלושתנו זכינו בהגרלה לפגוש את הנק בכנס, והבאנו בשבילו מהארץ שקית עם כל מיני חטיפים ישראלים, מוזרים יותר ומוזרים פחות. חוץ מזה, במשלוח שהכנו היו גם שתי חולצות. האחת, Don't forget to be awesome, פרפרזה על המנטרה של הנרד פייטרים, Don't forget to be awesome, ורלוונטי במיוחד בגלל כל החטיפים של awesome שצורפו למשלוח. והשנייה, פלאפל ג'ון, פרפרזה על פיצה ג'ון, בדיחה ישנה שממש אין לי זמן להסביר, אבל אפשר להגיד שבזכותם מצאתי את הערוץ שלהם בפעם הראשונה בעצמי. בנוסף לכל אלה, תוך כדי הטיול שלנו החלטנו שכדאי גם להכין מקרא של מה זה כל דבר. דן וסיוון ניסחו את הטקסטים ואני הייתי אחראית על האיורים. למזלי הבאתי את הקלמרים העטים שהיו איתי גם בווידקון הראשון שהייתי בו ב-2012. אני ממש שמחה שהבאתי את העטים האלה. וואו, הבמה הזאת ממש יפה. סיימתי את האיורים ודן וסיוון כמעט סיימו לנסח את הטקסט, כשהגענו למסקנה שאפסו כוחותינו ליום זה. בואו נלך לישון. מכוח. וידקון אירופה, אנחנו באים. בוקר טוב סיוון. בוקר טוב. מה קורה פה? מה, נשמע אותי נוחים לאחר כך. בוקר טוב אני. למחרת וידקון התחיל באמת. האולם הראשי היה מלא בדוכנים פעילים ובמבקרים רבים בגילאים שונים. בזמן שלקח לי להתקלח במלון, דן וסיוון כבר הספיקו לעזור ספונטנית למתנדבים בכנס, וכשהגעתי לשם התבאסתי ולא בצדק לגלות שהם עשו את זה בלעדיי. החלטנו שחייבים לעשות את הדבר הבוגר היחיד שיכולנו לעשות כדי להתעודד. אחרי שעברנו ליד אבן אדינג'ר מוקף בהמון, אני לא יודעת אם נותנים לו גם להשתין בזמן הזה. הלכנו לאכול צהריים עם טיל, מתנדב גרמני שפגשנו בתור לאחד המתנפחים. השיחה שלנו התגלגלה לאיך לא שפות, וספציפית משפטים שוברי שיניים.
They Also, only the attend the beers of the barbarians. barbarians, the bar. Okay. So it's Rhabarber, Barbier, Barbarenbier, Barbier. Wait, I messed it up. היה לנו עוד זמן לבזבז, אז ליווינו את טיל לתור למפגש שלו עם ג'ון קוזארט, ועזרנו לו להעביר את הזמן בתור. דן מצא את עצמו מסביר את החולצה שלו לטיל. And then one of the guys says, okay. And then he says, sing guitarra, which means add some guitars. That's not actually how it starts. How it actually starts is Jordy, which is the name of the No, it's producer. Ayo. This is not important for the I know, shirt. but I find it Which is so the name funny. of the Okay. He's trying to explain it. Okay. Sim גיטרות. לחלק הבא אין לי תיעוד משלי, וזה כי זה השלב שבו היינו שלושתנו במשמרת התנדבות בבמה המרכזית. החלק הראשון במשמרת היה מפגש שאלות ותשובות עם ג'ון והנק גרין. התפקיד של סיוון ודן היה להיות אנשי המיקרופון, ולהגיש את המיקרופון למי שהאחים גרין רוצים שישאל שאלה. בשלב מסוים זה אפילו נהפך למעין תחרות חמודה ביניהם, מי מהם יגיע ראשון אל השואל. כל מה שישלים את סולם מהחלק הזה הוא הסלפי הזה עם דן, ואת הקטע הזה מהסוף. What do you say is good morning, it's Tuesday. 3, 2, 1. בחלק השני של המשמרת היה מפגש שאלות ותשובות עם טיילר אוקלי, שכמובן לא ידע שפגשנו אותו כמה ימים קודם לכן ברחוב. Well, good to see you guys. I'll see you on the internet and this weekend. הפעם מתנדבת אחרת ואני היינו אמונות על המיקרופונים. הנה, יד הקטנטנה שלי. אגב, בקהל היה גם ליאון שניידרובסקי, שאומנם זיהיתי ואמרתי לו שלום, אבל לא ידעתי בזמנו שהוא יוטיובר בכלל. בסך הכל, למרות חוסר התיעוד שיש לי מהמשמרת הזאת, היא זכורה לכולנו בתור המשמרת הכי כיפית שהייתה לנו בכנס. אחרי המשמרת היינו כצפוי די מותשים ועייפים, אז חתכנו מוקדם מהמופע המרכזי של אותו הערב, אכלנו ארוחת ערב יקרה ולא משהו במלון, וחזרנו לחדר שלנו. White buttons? נו, מה זה משנה? תקני את זה בפוסט. אוי. אני אתקן את התחת שלי בפוסט. סיוון ניסתה ללמד את דן לעשות מסאז' ואז הם המשיכו לעבוד על המכתב להנק, בזמן שאני עשיתי טיפול פוטותרפיה. סיימתי! בכוחותינו האחרונים סיימנו לעבוד על המכתב להנק. Will you eat it? You'll get it when you eat it. רעיונה שיוצאים קולות מהפה העייף שלך. ואז הלכנו לישון. קמנו בקושי רב בסביבות 7:30 למראה הזריחה היפה. דן ואני חששנו לאחר למשמרת ההתנדבות שלנו ב9, אז אכלתי מלון ממש מהר ומיד רצנו למשמרת. אנחנו נהיה שם בזמן. הכרטיסים שקנינו לוידקון היו במסלול קהילה, אבל במשמרת הזאת היינו אחראים על חדר באזור היוצרים, אז זכינו ליהנות קצת מהתוכן שיוצרים קיבלו בכנס. בחלק הראשון של המשמרת היה פאנל שצ'רלי מקדונלד היה המנחה שלו על יצירת סרטים ביוטיוב. אחרי שהפאנל נגמר, הכנו את החדר לפאנל הבא, הספקנו להילחץ ממש כשג'ון קוזארט כמעט איחר לפאנל השני, והתרווחנו להקשיב לחברי הפאנל מדברים על יצירת תוכן מורכב בצורה עצמאית. אין לי תיעוד של זה, אבל אחרי הפאנל פגשתי שני אנשים מגניבים. פגשתי את אינס מהערוץ דרו קיוריוסיטי, שהוא ערוץ מדע מעולה, ופגשתי את אלי, שפעם עשה יותר סרטונים, אבל אני הכרתי אותו לראשונה כמתנדב בווידקון הראשון שלי, כשעמד בקצה התור לפגוש את צ'רלי מקדונלד מכל האנשים, ועזר למעריצים הלחוצים בתור כמוני להירגע קצת לפני המפגש המרגש. כשזיהיתי את אלי במקרה במסדרון אחרי המשמרת, הרגשתי חייבת להגיד לו שבתכלס הוא הסיבה שבזכותה בכלל חשבתי להתנדב בווידקון ושאני ממש שמחה שעשיתי את זה. אפרופו דברים משמחים, אחר כך הלכנו לפגוש את הנק גרין. בסך הכל בשנים שעברו מאז וידקון הראשון שלי, השתפרתי יחסית בלדבר עם אנשים שאני מעריצה. אבל כמות המילים שהצלחתי בפועל להוציא מהפה במהלך המפגש הזה הייתה מאוד מצומצמת, ולכן אני שמחה שסיוון ודן עשו את רוב הדיבורים. דיברנו איתו קצת על חולצת הפלאפל ג'ון שסיוון לבשה. הצגנו לו את החבילה עם המקרא המפורט שהכנו. וגם קיבלנו ממנו אישור רשמי שדן דומה למייקרוגנטה. גולת הכותרת של המפגש הזה הייתה הסטורי שהוא העלה כמה ימים לאחר מכן לסנאפצ'אט שלו. Some Israeli nerdfighters brought me Israeli snack foods from Israel, obviously. And they gave me a guide to what all the things are, and including the allergens, which is all amazing. But I notice each one of these pictures are hand-drawn of what the package looks like. תראו את הפרות הקטנות הוא כתב, על הציורים שלי! אוקיי, זה מספיק.
לאחר המפגש המרומם, הלכנו למתחם המתנדבים, ונתנו לאנשים שם לטעום מהחטיפים הישראלים שהבאנו, אבל החלטנו לחסוך מהנק. What does keep cut mean? Keep is high five? Kif is fun. High five it has nothing to do with kip tap. No. Oh, man. אך סודיטורם אפילו היה נועז מספיק לנסות לנחש מה מכיל החטיף שנתנו לו לטעום, שהיה ביסלי מאנץ' בטעם מקסיקני. They're trying to mimic, I think, fried squid. תום שם לב שסיוון לובשת את הפלאפל ג'ון ומאוד התלהב מזה, אז נתנו לו חולצה אחת מכל סוג. חזרנו להסתובב בדוכנים ולחלק עוד חטיפים ישראליים למתנדבים שהיו במשמרת, כשפתאום שמנו לב שג'ון גרין, הג'ון גרין, עומד לו בדוכן המרץ של DFTBA. הוא בדיוק התנצל שהוא לא יכול לחתום לאף אחד ואמר שהוא חייב ללכת, אז אמרנו לו שדווקא יש לנו משהו לתת לו. Oh, did you really? Yeah. Oh, that's so sweet. Thank you. That's cool. אחר כך סיוון הלכה למשמרת התנדבות, ודן ואני הלכנו לעמוד בתור למפגש של טומסקה. פגשנו שם את חיה, הולנדית שגרה באירלנד ובאה לוידקון לביקור מולדת, וגם את אנקה חברתנו המתנדבת. על מה דיברנו? שפות כמובן. הפעם השווינו צלילים שחיות עושות. Okay, more animals. A dog. A dog. Hub. Hub. Yeah. Hub. Yeah, that's not very good. Yeah, ours say like woof or buff. Yeah, not woof. Woof or buff? ואז הגיע תורי לפגוש את תום. הראיתי לו בפנקס שלי מווידקון 2012 שגרמתי לו בטעות לאיית ישראל, לא נכון? How do I spell Israel again? Is it I-S-R-E-A-L. No. I'm wrong, sorry. אז ביקשתי ממנו לתקן את הטעות ההיסטורית הזאת שישבה לי על המצפון מאז. An A and an E. I'm sorry. Okay. וכך עשה. תראה איזה יופי. זה הצחיק אותי מאוד. אחרי המפגש יצאנו ארבעתנו לסופרמרקט קרוב, ועדיין דיברנו על שפות. Nine. These are totally Hebrew letters. Okay. So how do you pronounce it in Hebrew? חניכה. סיוון סיימה להתנדב, וכולנו הלכנו למסיבת הסיום של וידקון למתנדבים. שם תום עזר לנו לתת חולצת פלאפל ג'ון גם לוולרי, שעיצבה את פיצה ג'ון המקורי, וזאת הייתה סגירת מעגל מושלמת. החדשות הטובות המשיכו כשניק הודיע שנשארו הרבה פריטי מרץ של DFTBA שאף אחד לא קנה, ושנוכל פשוט לקחת מה שאנחנו רוצים ממה שנשאר. מה שאומר שמילאתי את התיק שלי בחולצות של Good Mythical Morning. ואז הנק הגיע. היו כמה רגעים חמודים של תודות הדדיות, ואז עשינו סבב כיפים. Let's do a circle. שבעידודו של ניק הפך למעגל כיפי. Add to the circle. Now. Nick said it. שנעצר סופית כשהוא הגיע לדן ושם לב שהוא כבר נתן לו כיף. אחרי החוויה הזאת הלכנו למופע הסיום של וידקון אירופה. היו שם דברים מעניינים יותר ומעניינים פחות. התאהבתי לראשונה בדודי קלארק כשראינו אותה מופיעה. בהמשך ג'ון קוזארט ניגן על במת וידקון שיר ציני שכתב על יוטיוברים. זה היה מאוד ארס פואטי. ואחר כך רד ולינק הכינו מילקשייק ממאכלים הולנדיים מעוררי מחלוקת. עוד כל מיני אורחים אחר כך נגמר המופע. חלק מהאנשים התחילו להישפך החוצה מהאולם, בזמן שאחרים התקשו לקבל את העובדה שהכנס נגמר ופשוט רקדו במקום. האווירה הייתה פשוט מדהימה. השעה כבר הייתה 10 בלילה, כשב7 בבוקר למחרת הטיסה שלנו חזרה ארצה. תכננו להגיע באזור 3 לשדה התעופה ולנמנם שם לפני הטיסה, כדי לא לשלם סתם הלילה קצרצר במלון, אז ידענו שיש לנו כמה שעות טובות לאוויר עד שנצא לשדה. חוץ מזה, גם היה לנו מאוד קשה להיפרד מחברינו המתנדבים, בידיעה שכנראה לא נראה אותם יותר. אז נשארנו לעמוד מחוץ למתחם ופשוט דיברנו, וגם שיחקנו נינג'ה. בשלב מסוים הצטרף אלינו גם אורי, אמריקאי בן להורים ישראלים שלמד בזמנו בדנמרק וגם היה בכנס. הוא רצה להביא את השיחה לסיכום יפה, אז הוא ביקש שכל אחד מאיתנו ישתף בתורו מה הייתה החוויה הכי טובה שלו מווידקון. ג'סיקה ונטשה סיפרו על החוויה של מפגש מעצים שהיה להם עם מאט פט וג'ון קוזארט בהתאמה, אנקה סיפרה על צירוף מקרים משעשע שקרה לה כשפגשה את טומסקה, דן סיפר על הכיף שהיה לו ולסיוון בהתנדבות ב-Q&A של האחים גרין, טיל, סיוון ואורי סיפרו בנפרד על האווירה המדהימה והייחודית שכל אחד מהם הרגיש בחלקים שונים של הכנס.
בכנס, אווירה קהילתית משותפת לזרים גמורים. מיקי המשיך והוסיף שהוא מעולם לא נהנה כל כך לחכות בתורים כמו שהוא נהנה בכנס הזה, שזה משהו שכולנו הסכמנו עליו, ואני סיפרתי על תחושת הסיפוק שחשתי כשפגשתי דווקא אנשים פחות ידועים כמו אלי ואינס, שזכיתי לתת להם את התחושה שיש חשיבות למה שהם עושים או עשו, כי גם ההשפעה הכי קטנה על מישהו יכולה להיות משמעותית. רק סיוון, דן ואני יודעים את זה, אבל לא כל הטיול שלנו באמסטרדם היה מושלם. לטוס לחול כשלישייה יכול להיות מאוד לא פשוט בגלל דברים כמו כשלים בתקשורת, אפילו הקטנים ביותר, ונלחמנו נגד זה באופן פעיל אפילו עד הרגע האחרון של הטיול. אבל למרות כל הקשיים שהייתי מעדיפה לשכוח, החוויה הכללית שלי מהטיול עדיין נותרה חיובית. זכיתי לטוס לראשונה עם חברים טובים למדינה שהייתה חדשה לי, זכיתי לצבור המון זיכרונות משותפים של חוויות חד פעמיות, זכיתי לפגוש אנשים מגניבים שהשפיעו עליי כל אחד בדרכו שלו, זכיתי לתרום את חלקי הקטן למפעל המטורף הזה שנקרא וידקון, זכיתי להכיר חברים חדשים ורחוקים עם תחומי עניין דומים, וזכיתי לתעד את כל החוויה המדהימה הזאת בצורה שבה אני אוכל להיזכר בה מתי שבא לי. אז תודה דן וסיוון שעשיתם את זה איתי, תודה גם למי שפגשתי בדרך. ותודה אחרונה לכם שצפיתם עד לסוף הסרטון הארוך הזה. מגיע לכם פרס!